בואו במשרד, המשרד שלי. אחרי יחסים כאלה פנטסטיים שנקשרו בינינו במשך שנים. עצוב לי להגיד לכם, אבל המספרים יורדים והכמויות יורדות, ואנחנו קצת יורדים בפעילות. מוטי, אני יכולה להרים טלפון לאחמדי נג'אד. ששחרר איזה פצצה. לא נמצא בעמדה שאני יכול להגיד לך, לורן, יקירתי, אני מבטיח לך עדיין פעמיים בשבוע, שלוש פעמים בשבוע, או פעמיים בחודש, או משהו כזה. כבר איזה שלושה שבועות אין אף אחד. מההתחלה האמנת בנו ואמרת לנו, בוא, הבית קברות פתוח לרשותכם. כל משפחה שנכנסת, אתם ממליצים עלינו ובחום. ובאמת ראינו את זה, היו לנו 4-5 לוויות בשבוע לפעמים. וקיבלנו ממך את הספתח, וזה נמשך ככה כמעט 3 שנים. אני לא רואה את עצמנו ממשיכות להתקיים מהעסק הזה בלעדיך, בלי התפוקה והעבודה שעשינו כאן. אני לא יכול להכריח את האנשים לבוא לפה, להיקבר פה. כל לוויה שאתם הייתם, ידעתי שאתם מגיעות, אז זו הייתה חגיגה.